היום אנחנו הולכים ללמוד על האות I. קוראים לה I ויש לה שני צלילים, I ו-E. ככה כותבים את האות I, משמאל לימין למעלה, למטה ומשמאל לימין. זה האות הגדולה I, שעושה את הצליל I ו-E. והנה האות הקטנה I עם נקודה למעלה. זה גם I, היא גם יש לה את הצליל I ו-E. בואו נתחיל להסתכל על מילים. אנחנו פה לומדים על הצליל הראשון של I, שזה E. הכדור בתוך הקופסה. The ball is in the box. in מתחילה עם האות I ועושה את הצליל E. The ball is in the box. In the box. הנה עוד מילה. Igloo. Igloo. This is an igloo. And here's another word that starts with I. Internet. They're internet. בואו נלך לעוד צליל, הצליל השני של ה-I. I, כמו אני. I. iPad. Ice cream. בואו נחזור. The ball is in the box. Igloo. Internet. iPad. Ice cream.